תחזק אותי לגמרי, תדליק לי את הנשמה. אבא תחזק אותי לגמרי, תדליק לי את הנשמה. שהיה העיקר להתחיל מהתחלה. מושב תנובות, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל הברכות בתורה ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. שנגיד בעזרת השם שכל דברי התורה האלה יהיו לעילוי נשמת אליס בדבורה, רוח השם תניחנה בגן עדן, ולעד אלפי הבדלות, שיהיה לרפואה שלמה של שלמה בן מזל, הקדוש ברוך הוא ירפא אותו רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, ויקימו מיטת חוליו, ויזכה אותו לכל הברכות שבתורה הקדושה, אמן ואמן. שיעור שהוא הראשון לחודש אלול, שבח שם מולד, שזה שיעור שאני שמח בו מאוד, זה שיעור שבעצם נותן את היריעה פתיחה הראשונה לחודש הרחמים והסליחות, איפה אנחנו נדבר ונרחיב על המשמעות הזאת, למה זה נקרא חודש הרחמים והסליחות, למה הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב את החודש הזה, מה התורה דיברה על זה, מה הגמרא דיברה על זה, מה הזוהר דיבר על זה, ולמה ואיפה אנחנו צריכים הכי הרבה להתחזק מהכל. האמת שהחודש הזה התחיל כבר בחודש הקודם, חודש אב זה אלול בא. הקדוש ברוך הוא לא רוצה חס ושלום להפתיע אותנו מיד במשפט, אז מה הוא עושה ברוב רחמיו? הוא קודם כל נותן לנו אפשרות להתחזק, לחזור בתשובה, להתעלות כבר הרבה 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 לפני שנגיע אליו מוכנים. לא יודע אם שמתם לב פעם, אבל בן אדם שתופסים אותו על פשע או על איזה דבר חמור שהוא עשה והוא מגיע למאסר, הוא קודם כל הוא נמצא בהלם, הוא נמצא בשוק, הוא בשוק חייו. זה לעד אלפי הבדלות בין הבשר ודם לקדוש ברוך הוא, שהוא ברוב רחמיו, לפני שהוא מביא אותנו למשפט, הוא קודם כל מבשר לנו, מרגיע אותנו, נותן לנו מאות של הזדמנויות. רק בואו תשמעו, רק בואו תדברו, רק תבואו. רק תבואו. היום יש דבר כזה שנקרא בחמיות השתבח של מולד, מכירת חיסול. רק תבואו. גם עכשיו זה מכירת חיסול. איזה חיסול? חיסול חשבונות שיש לנו עם הקדוש ברוך הוא. זה חודש הרחמים והסליחות. אנחנו מתחילים את הסליחות, לא יודע אם הרבה אנשים שמו לב לזה. באיזה מילה? איזה מילה? איך אמרתם את הסליחות? בן אדם עליך נרדם ומקרע. אתם נראה שאתם לא מתגרגים לסליחות, אה? שפוך שיחה דרוס אליך מאדון האדונים. אך כמה הקדוש ברוך הוא מתפאר בנו, אתם לא יודעים במה. שהדבר הראשון שאנחנו אומרים בסליחות, זה לא תהיה דתי, זה לא תהיה חרדי, זה לא תהיה עם כיפה או בלי כיפה, זה תהיה מה? בן אדם. להזכיר לך שהדבר שהקדוש ברוך הוא רוצה ממך הכי הרבה בחודש הזה, מה זה? זה תהיה מה? בן אדם. קודם כל, לפני שאתה בא ומבקש סליחה, הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו הכי חשוב מהכל. תהיו בני אדם. תדבר יפה. אם עכשיו בא איזה מישהו לבית כנסת, להאיר פנים, לא חד ושלום להחמיץ לו פנים, אלא לקבל אותו בברכה, לקבל אותו באהבה. אני רוצה, אני לא יודע אם זה בית כנסת שהוא כן קשור לחבדניקים או לא, הוא כן קשור? בית חבד. זה בית חבד. כן. שתבח שמולד, אני רוצה ככה, לפני שאני נכנס לחודש אלול בכלל, היה איזה יום אחד שהיה יום שבת, תקשיבו למעשה הזה, הרב ללו, מהעיר שלנו. הוא גר, הבית כנסת הוא ברחוב חב"ד, וזה גם בית חב"ד, וזה גם בית כנסת של חב"ד, הכל באותו רחוב, הכל זה. השתבח שמולד שהיה איזה יום שבת אחד שהתעוררתי מאוחר. התעוררתי מאוחר, איפה הולכים להתפלל, תורים מאוחר? עבד נקים, השתבח שמולד ש... תקשיבו טוב למעשה הזה, אני רוצה להגיד לכם שלמדתי ממנו אני באופן אישי כל כך הרבה, אתם לא יודעים אפילו עד איפה. התחילו ככה את התפילה, שתבח שמולד שהתחילו את התפילה, לא זוכר בדיוק באיזה שעה זה היה, אבל התחלנו ככה להתפלל,
בין המוסף, הרב בא ונותן דברי תורה ומדבר, מתפעלים מוסף בכוונות, בשירים. אני אוהב את זה מאוד. מהכל אני אוהב את זה מאוד. סוף התפילה, עלינו לשבח. מישהו נכנס לבית כנסת עם הבן שלו הקטן, חושב שעכשיו התחיל. שם כיפה על הראש, כיפה לבנה. עכשיו נגמר, עלינו לשבח, נגמר התפילה, מה אתה בא? תקשיבו טוב מה הרב ללוב עשה. השם ישמור אותו, אני אומר לכם, דבר אגדי, רואה לי דמעות. אני לא סתם אומר לכם. הוא רואה אותו, עכשיו אם זה הייתי עני, זה משהו אחר, אבל לא. איזה יופי שבאת, השתבח שמו לעד, כמה חיכינו לך, איזה יופי, וואי, באת בדיוק בזמן, הוא אומר לו. מה בזמן כפר עליך, איזה בזמן? ברוך הוא את השם, איזה בזמן עכשיו? על מה אתה מדבר? איזה יופי, איך באת, איך זה, איך פה, איך שם? הוא באמת התכוון שהוא בא בזמן, למה הוא בא בזמן? לסעודה, עכשיו יש סעודה. בוא תראה, בוא תשא, בוא תפה, בוא תשם. תקשיבו טוב, בן אדם רחוק מתורה ומצוות. לגמרי, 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 הכי לגמרי שאתם קוראים, תראו כיפה לבנה כאילו צם לו ולבן שלו נכנס לבנזת. תקשיבו טוב, השם זיכה אותי לחזור לשם אחרי שנה, ראיתי אותו עם כיפה של יחי על הראש, את אותו בחור. כיפה של יחי על הראש, עם הבן שלו, יש לו כאן שתי פירות כאלה קטנות, יושב על ידו ועושה ללילה ולהתחיל לשיר ו... זה לא יכול להיות. אתם יודעים למה זה? הערת פנים. אתם יודעים למה זה? לקרב כל יהודי. אתם יודעים למה זה? לחבק. זה אני לדודי ודודי לי וחיבוקים. זה החודש הזה. זה החודש, החודש של הסליחות. מה זה סליחות? סליחות אחד מהשני. אומרת הגמרא, כותב בשולחן ערוך, מעבירות שבין אדם לחברו לא מתכפר. עד שמה, לא יפעס את חברו, לא ילך אליו. מה זה סליחות? סליחות זה לבקש מהחבר שלך מחילה וסליחה. אתמול עשינו שיעור, השתבח שם מולד, על כל הנושא של הכפיות טובה והכרת הטוב. על האנשים, הדור הזה, מה זה? אני רוצה להגיד לכם, כל כך... לא רוצה להשתמש באיזה מילה שהיא לא יפה, אבל לא עושים לך חשק. כופרים בטובה של החברים שלהם, שעזרו להם, שהיו איתם. החודש הזה, חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, זה חודש שבן אדם חייב להתחזק בו בדבר הראשון. תהיה בן אדם ותהיה בן אדם לחברו. אין דבר שמעלה אצל הקדוש ברוך הוא, כמו שאומר המדרש במגילת איכה, אין דבר שמעלה אצל הקדוש ברוך הוא את החיוך במרכאות, שאנחנו אוהבים זה את זה. כי מה ביקשתי מכם בניי? לאהוב זה את זה, ולכבד זה את זה. עשו משפט ולהרבות חסד. כמה זה חשוב, וכמה לצערי הרב שאני אומר את זה, שזה כנראה קצת עבד מאיתנו. והדבר הזה אנחנו הכי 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 הרבה צריכים להשתפר בו ביום הכיפורים. אני אגיד לכם לעניות דעתי איפה אולי הבעיה קצת מתחילה. הבעיה מתחילה שאנחנו חושבים שאנחנו בסדר. הבעיה מתחילה בזה שאנחנו חושבים שאנחנו במקום הראשון אצל הקדוש ברוך הוא בגן עדן. שאני לא צריך להשתנות, זה הם הבעיה, זה לא אני. זה הוא ואשתי והילדים וגיסתי וגיסי וכולם צריכים להשתנות. אבל הדבר הראשון זה שצריך לעשות בחודש אלול זה לראות איפה אני חייב להשתנות. פעם אחד איזה מישהו אומר לי, רבנו, שזה לא ישמע לך קצת גאווה. אתה יודע למה לא בא המשיח? אמרתי לו, למה? בגללי. בגללי לא בא המשיח. אמרתי לו, מה אתה אומר? אומר לי, כן. גם בגללך הוא לא בא. אמרתי לו, עכשיו אתה נכנס לסכסוך. למה אתה אומר בגללי? אמר לי, זה כל מה שאחד מאיתנו צריך תמיד לחשוב. אתה יודע למה לא בא המשיח? בגללי. אתה יודע למה אין גאולה? כי אני צריך להשתנות. ברגע שאני אשתנה, הכל יהיה הרבה יותר יפה. והקדוש ברוך הוא כן הביא את המשיח. למה? כי אנחנו בתור בני אדם צריכים להשתנות. אומרת המשנה מסכת סנהדרין, פרק ו', משנה ה', אמר רבי מאיר, בזמן שאדם מצטער, שכינה אומרת, קלני מראשי, קלני מזרועי. כואב לי על היהודי הזה. כואב לי על היהודי הזה שהוא מצטער. כואב לי שקשה לו. אומרת השכינה להבדיל במטאפורה, כואב לי הראש מזה, כואבים לי הידיים, אני נושא את הצער שלו גם, אני, כואב לי אומר השם יתברך, אני גם נושא את הצער שלו ביחד.
אני אומר לכם את זה פה, רבותיי, הגמרא אומרת, ואני לא אחד ש... איך הרב אמר פה מקודם, לא אחד שמדבר על גיהנום, לא אחד שמדבר על הדברים האלה, לא. אבל דו לכם אומרת הגמרא, כל המצער בני אדם יצטערו בניו. ואין דבר בעולם שיכול לצער מישהו שהילדים שלו מצטערים. לא לצער יהודים. לא לצער אף אחד מישראל. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לנו ברוח הקודש של אביד המלך. לכו בנים, מה זה לכו? תלכו, תלכו, תלכו אותם. לכו בנים, שימו לי. איך אפשר גם ללכת וגם לשמוע? לכו, תשמעו שיעורי תורה, שם אומרים את מה שהקדוש ברוך הוא אומר. לכו בנים, שימו לי. יראת אדוני אלמדכם. מי האיש שחפץ חיים? מי זה הבן אדם שרוצה חיים? אוהב ימים לראות טוב. בן אדם שתמיד יסתכל על חבר שלו בעין טובה. לא חס ושלום בעין רעה. יש מישהו עכשיו? פה אני רואה שזה לא של הדירות, פה זה של המושבים, כן? הוא פלש באיזה 20 מטר קצת לאזור שלו ביחד. הוא פלש. לנחלה, הוא פלש, הוא בנה עוד איזה חדר ככה, הולד להם נכד, אז הוא רוצה שהבת שלו תהיה בבית, אז הוא פלס את החוצה. אל תלך להמשין עליו. שיהיה לך עין טובה. למה אומרת הגמרא? טוב עין, הוא יבורך. מי זה? משה רבנו. שאל לו, טוב עין על עם ישראל. שהם חטאו, הוא הוכיח אותם בפנים. אבל שואל על הקדוש ברוך הוא, הוא אמר לו, חטא, מה זה חטא הגדולה? תמחה להם. אבל הם עבדו עבודה זרה. תמחה להם. מתי זה היה? חודש אלול. אומר רבי נחמן רבנו הקדוש, חודש אלול, גם התעברה בו אמא של משה רבנו, שמתגלים בו 13 מידות של רחמים. בכניסה לחודש אלול, בן אדם, מה? ישר רחמים. למה רחמים? למה זה כזה חשוב? 13 מידות רחמים נכנסים בכל יהודי. מתעורר בו ניצות של תשובה להתקרב לקדוש ברוך הוא. כל יהודי, הכי רחוק, אפילו אלה שבשיא התאומה. כמו שהתורה כותבת, השוכן איתם בתוך תאומותם. הקדוש ברוך הוא מביא את השכינה לתוך התאומה עם הבן אדם. הקדוש ברוך הוא גם נמצא שם. יש לי איזה בחור אחד, תקשיבו טוב, זה הבחור שקירב אותי ליהדות. בזכותו יש לי עמיתה יהודי בבית, השתבח שמולד זכותו, אני הולך עם ציצית. זה הוא. הוא אמר לי, אתה יודע איך אני חזקתי? תקשיבו טוב. אומר לי, בן אדם עכשיו נוסע למקום הכי אפל בעולם. לתאילנד הרחוקה. מה הוא ישר מחפש? מה הוא מחפש בתאילנד? בית חב"ד! נו מה קורה לכם? תתעוררו! מה הוא מחפש בתאילנד? בית חב"ד! איפה אני רוצה לאכול? אני לא אוכל. אומר לי, אני מבית שהוא דתי מאוד, אני קצת הלכתי הצידה, אבל אני עדיין לא שוכח מאיפה באתי. אני אוכל שם גם את הדברים הכשרים. אומר לי, הלכתי עם אשתי, תקשיבו טוב, לבית חב"ד ביום שישי, בחיים שלי לעולם לא שמעתי 400-500 אנשים אומרים לך דודי, בחיים שלי. ובאיזה חודש זה היה? חודש אלול. כי הקדוש ברוך הוא אומר היערות דבש, מכניס רבי יונתן אייבשיץ, אומר מכניס בכל יהודי, התעוררות לתשובה בחודש אלול. צועק לו. אני אגיד לכם את הפסוק. אומרת התורה, לא הביט אבן ביעקב ולא ראה עמל בישראל, אדוני אלוהיו עמו ותרועת מלך בו. אומר רבי יונתן אייבשיץ, שהרשע הזה, הסתום העין הזה, בלעם הרשע שרצה לבלוע את עם ישראל, שבא רצה לקלל אותם, כך הוא כותב בדרוש א' ביערות דבש, רצה לקלל את עם ישראל, בלעם הרשע. מתי זה היה? בחודש אלול. אבל מה כותבת התורה? ולא הביט אבן ביעקב, אין אבנות ביעקב.
אין דבר כזה. ולא ראה המן בישראל. אדוני אלוהיו אמו ותרועת מלך בו. מה זה תרועת מלך? שופר. מתי מתחיל? באלוהים. הקדוש ברוך הוא לא מעניש, לא מקפיד, לא מקלל, חס ושלום את עם ישראל באיזה חודש? אלוהים. תדעו לכם, אומר הארי הקדוש, ראיתי, שמעתי את החידוש הזה, חידוש מפעים. זה בהמשך למה שהרב אמר פה מקודם. חידוש עצום, אתם יודעים איך התחזקתי מזה? יש הלכה בשבת, קופים את הסל בפני האפרוחים. זה בלכות מוקצה נופיע, שקופים את הסל בפני האפרוחים. אם האפרוחים עכשיו רוצים לעלות, צריך לקפות את הסל, למה שהם יעלו וירדו? אבל זה מוקצה, נכון? אבל קופים את הסל בפני האפרוחים שהם יעלו וירדו. אומר הארי הקדוש, הקדוש ברוך הוא כותב רבי חיים ויטל, גם בסתר שערי קדושה וגם בהקדמה לשער רוח הקודש, הוא כותב שבן אדם חוזר בתשובה, הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו בא, מושיק לו את היד ומושך אותו מכל הקליפות. קופים את הסל בפני אפרוחים, תקשיבו טוב. עכשיו כל בעל תשובה מהו? אפרוח. אומר הארי הקדוש, אפרוח שאין בו, הוא לא יכול לאהוב, הוא לא יכול להתקדם, הוא לא יכול לעשות שום דבר. קופים את הסל לפני אפרוחים. סל זה ראשי תיבות סמך מם ולמד יוד. קופים אותם בצד. עכשיו אתם לא נוגעים בו. עכשיו אתם לא מתקרבים אליו. למה? קופים את הסל לפני האפרוחים. עכשיו הוא רוצה להתרומם, נכון? אל תיגעו בו. אל תתקרבו אליו. תנו לו להתקדש. תנו לו להתקדם עוד. תנו לו לעלות הלאה. קופים את הסל בפני מי? בפני האפרוחים. חודש של אלול רבותיי, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, רק מה? רק תבואו. אומר הנביא מיכה, כי ימי צאתך מארץ מצרים ערינו נפלאות. כותב השלה הקדוש חידוש גדול על זה. כי ימי ארץ מצרים, שבן אדם יוצא ממצרים למצרים, יוצא מצרה, שאנחנו עם ישראל יצאנו ממצרים, כתוב שמה, ואיכן, ואיכן העם לפני הער. מה זה ואיכן? רש"י כותב, כאיש אחד בלב אחד. כולם היו ביחד, כולם היו מאוחדים, כולם היו בצוותא. אומר הנביא מיכה, כי ימי צאתך מארץ מצרים הראינו נפלאות. עכשיו כל עם ישראל, השתבח שמו לעד שיש איזה יהודי אחד, מהקהילה של החבדניקים שמסתובב ועושה לכל השתבח שמונת בכל הארץ, הוא נותן לכל איזה יהודי לעשות עוד עובר כל אחד, גם לי השתבח שמונת הוא נותן לעשות אפילו מילה, אמר לי אתה תעשה, אמר תעשה מילה אתה תעשה, הוא עובר בכל היהודים בארץ וגם בעולם, הוא אומר רוצה לעשות ספר תורה של כל היהודים שכולם היו עליו יחד, כולם השתבח שמונת. הראינו נפלאות, אומר השלה הקדוש, אם ראית בעם ישראל שחז ושלום לא מאוחדים, זה בגלל שנפלה אות. אל תקראי נפלאות, אלא נפלה אות. אם ראית יהודי חז ושלום שמצייר יהודי אחר, זה כי הוא הפיל אות. הוא הפיל אות בספר תורה. כי כל עם ישראל 600 ריבו, זה ספר תורה אחד. ואם באת ופסלת יהודי אחד והורדת אותו, פסלת אות. לא כמו שיצאנו ממצרים ביחד, ואיכן, ביחד, כאיש אחד בלב אחד. כמה חשוב להיות ביחד. כמה חשובה האחדות הגדולה הזאת בארץ ישראל. ואיך אתה יוצא מכל מיני המקומות, ככה, שמאל הימינה, אתה רואה שכתוב, לא למדינת הלכה. לא, אנחנו לא רוצים פה תורה, אבל התורה היא מאחדת. אבל התורה עושה טוב. אני מכיר לפחות, אני לא חבדניק, אני מכיר לפחות שלוש אנשים שאני מכיר אותם באופן אישי, שחזרו בתשובה רק כי כיבדו אותם. בוא תשב, בוא תאכל, בוא תעשה לחיים, בוא תראה, ושמעו זה דבר תורה, ומהדבר תורה זה מתעוררו. התורה הזאת היא כל כך חשובה שאנחנו לא יודעים אותה לפעמים, אנחנו לפעמים גם לא מעריכים אותה. אנחנו לא מעריכים את זה.
התורה מאחדת יותר מכל דבר אחר. התורה לא מפלגת. אם ראית אחד בשלום, איך הם אוהבים ככה לכתוב? חרדי עשה כך וכך. זה לא חרדי. כי חרד זה אחד שהוא חרד לדבר השם. זה לא אחד עם כיפה וזקן שאיזה מישהו אחד בשלום עושה עבירה. אז לא כתוב חילוני עשה כך וכך. לא. כתוב שבן אדם עשה כך וכך, או היום היה כך גבר, אישה. אבל שרוצים להבליט שהתורה היא לא טובה, אז אומרים חרדי. זה לא נכון. אנחנו, התפקיד של כל יהודי זה, זה להאיר את האור של הקדוש ברוך הוא בעולם. אומר רבי נחמן מברסלב הקדוש, ותדע לך שבכל יהודי הכי רחוק שיש בעולם יש בו אור אלוקי. יש בו אלוקות שמסתתרת בתוכו. רק מה צריך לעשות לפעמים? לעורר אותו. איך אתה מעורר אותו? שאתה מראה לו פנים יפות. שאתה מראה לו פנים שוחקות. השנה שעברה הייתי בחג סוכות, איפרתי את זה כבר באיזה כמה שיעורים. הייתי בחג סוכות, דיבר איתי איזה חבר, אמרתי לו שאם יש חג שאני ממש ממש אוהב שזה גם המולדת שלי, זה כל הזה של ההושענות, השתבח שמולד, שעושים. אז אמרתי לו, אה? באמת? השתבח שמולד, מתי? בחי. אני בחף. זה כימן, חי זה טוב. שתבח שמולד, נכון. מה זה, באלוב כאילו? לא באלוב. תשרי, כן. אני יום בתשרי. זה יום כיפור, רק איך שנולדתי אני כבר צריך לעצור. הבת שלי נולדה בערב יום כיפור, שומע? הבת שלי נולדה בערב יום כיפור, והבן שלי נולד בערב תשעה באב. מה אתה אומר? איפה הייתי? הוא הזיז אותי. רגע, משה, אני מברך. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהקודם פה. עכשיו אני במחלוקת, הוא השקע אותי שם יין. אני צריך לברך על זה, אני לא צריך. לא חיימנתי. חודש אלול, הכל טוב. דבר שמולד. אני שם שתי כוסות יין, בקושי ראיתי את הרב אחרי זה באתי לפה. ברוך השם, תקשיבו. הייתי שמה, בבית כנסת, אחד החברים אמר לי, בוא רבנו, בוא איתי השנה הזאת לבית כנסת פלוני. אמרתי לו, אין בעיה. הם עושים שמה, אבל הושענא, אומר לי, כן, ברור, יש כאלה עושים רק סיבוב אחד ויושבים. אני אוהב את המרוקאים, עושים סיבוב, עוד סיבוב, עוד סיבוב, ואני והוא, ואני מתרגש מזה, באמת שאני מתרגש מזה. ואנחנו עושים את ההושענות, השתבח שמולד, ופתאום, אני אומר לכם את זה, בלי שום הודעה מוקדמת, אחד המתפעלים הוותיקים בבית כנסת בא לאחד מהיהודים שם. ואמר לו, אולי בצורה קצת לא יפה, אולי בצורה קצת לא נעימה, אמר לו, צדיק, אתה מחזיק את הלולה ואת האתרוג הפוך. אתה מחזיק אותם לא לפי ההלכה. אתה הפוך. אני לא רוצה להגיד לכם איך הבחור הוא הגיב, אבל הוא לא אשם בזה. כי העירו לו בצורה שלא צריך להעיר. כי דיברו איתו בצורה לא לעניין. אתם יודעים מה הכי כאב לי לשמוע? קודם כל עצרו את ההושענות כי הם התחילו לדבר אחד לשני קצת לא יפה. אתם יודעים מה הכי כואב לי לשמוע? מהכל. הוא אומר לחבר שלו, עכשיו אתה מבין למה 20 שנה אני כבר לא בא לבית כנסת? אני על הדברים האלה. אתם יודעים מה זה חס ושלום לא להאיר פנים ליהודים? אתם יודעים מה זה חס ושלום? עכשיו יכול להיות שבגללו 20 שנה הבאות גם הוא לא יבוא יותר. זהו. למה? כי לא הראית ליהודי אהבה, הארת פנים, כמו שיהודי צריך להראות ליהודי. כשמשה רבנו ראה את העובד עבודה זרה, זה יתרו. מה, הוא לא אמר לו, שיקצה, מוקצה, היה גבלד. הוא לא אמר לו את זה. מה הוא עשה? חיבק אותו, קירב אותו, היה אצלו בבית. הראה לו מה זה פנים של יהודי אמיתיות, מה זה באמת, איך צריך להתנהג כמו בן אדם. שזה החודש הזה, בן אדם, אל תירדם, מה לך נרדם? תדבר ליהודים בכבוד, תדבר לבן אדם, תדעו לכם, גמרא, מסכת שבת, דף למד, שואלים את האדם שאלות שהוא מגיע לשמיים, מה שואלים אותו השאלות הראשונות? מה?
האם המלכת את חברך עליך? האם הראת לבן אדם הזה שיושב לידך שהוא יותר מה? גדול ממך. הרצת אותו, פרגנת לו, כי למה הקדוש ברוך הוא בא ונתן לנו את הפה הזה? רק לפרגונים. האם המלכת את החברותא שלך? האם המלכת את החבר שלך שיושב לידך בבית כנסת? האם נתת לבן אדם להרגיש שהוא עומד מולך שהוא יותר גדול ממך? זה השאלה ששואלים בבית דין של מעלה. המלכת את חברך עליך? האם עשית אותו יותר גדול ממך? ספר כל דודים של הרב שלום שבדרון. הוא אומר, אני זוכר איך אמא שלי, שהייתי ילד קטן, צעיר, איך היא הייתה מקבלת את חודש אלול. היא הייתה מסובבת בבית, בוכה, מייבבת מבכי, מהפחד של חודש אלול. היא הייתה אומרת לו, שלום, אתה יודע איזה חודש עכשיו? הוא אומר, אני ילד בן שש, אני לא יודע, אני בקושי זוכר את זה, אבל אותה אני זוכר, הייתה בוכה, מייבבת. פעם היו אומרים, בבית כנסת, ככה הוא אומר בהקדמה של הספר, וזכרו לי שראיתי את הרב הגאון הצדיק רבי אליהו לופיאן, זצ"ל, בשעה שאמר בסליחות, זוחלים ורועדים מיום בואך, החביר כסיד. היה פוחד. אנחנו עכשיו, הקדוש ברוך הוא מגיע. הקדוש ברוך הוא תכף מגיע. מה זה? בראש השנה. וידעת היום, והשיבות האלה בבך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, אין עוד. מה זה וידעת היום? אומרת הגמרא, כל פעם שכתוב את המילה היום, מה זה? ראש השנה. תכף ראש השנה, וידעת שהוא הולך להגיע. רק מה חשבת? שהמנהל שלך יעזור לך, שדוד שלך יעזור לך, שחמיך יעזור לך, שכל אחד יעזור לך. קדוש ברוך הוא, וידעת היום, תשיב ללב שלך שמה שהקדוש ברוך הוא גם למעלה, הוא גם למטה, ועל הארץ מתחת אין עוד. ראיתי פירוש מדהים בספר חסידים. מה זה ועל הארץ מתחת אין עוד? בן אדם שהוא מושפל בארץ, שהוא במקום הכי נמוך בעולם. קדוש ברוך הוא איתי. על הארץ אפילו הקדוש ברוך הוא יהיה איתי. למה חודש אלול זה הזדמנות הכי טובה בעולם להתרומם, להגיד לאבא שבשמיים, בוא, אני איתך, אני איתך כל רגע, אני אהיה איתך. למה? יש הזדמנות. תראו בספר שערי תשובה של רבנו יונה הקדוש, רבנו יונה מגירונדי, תראו מה הוא כותב על התחלה של הספר. היה קט לסטים שהיו חבושים בבית האסורים, חבושים. כל יום היו עודרים באדמה, עוד כפית ועוד כפית ועוד כפית, עודרים, עושים שם איזה מחילה. ככה הוא כותב. יום אחד הגיעו ליציאה, היו 10 אנשים בתא, 9 ברחו, 1 נשאר. בא שר בית הסוהר, דופק עם המטה שלו על הסורג. כמה יש פה? הוא אומר לו, רק אני. מה זה רק אתה? פתחו את השער, פותחים את השער. תגיד לי, שאלה, כולם ברחו, למה לא ברחת? אמר לו, לא רציתי לעשות בעיות. אמר לו, אתה יודע מה הבעיה עכשיו? אתה תחתוב בשביל כולם. ראש חודש אלול זה מחילה, זה דרך מערה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו עכשיו, בואו תצאו החוצה. בראתי לכם עכשיו דרך, בואו. אומר רבנו הארי הקדוש, מתגלים 13 מידות של רחמים של הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים, יש איזה מישהו אמר לי, שמעתי את זה מאוד מאוד נפעמתי, הוא אמר לי, תראה, ידוע מה שאומרת הגמרא במסכת שבת, שכל המרחם על הבריות מרחמים עליו מן השמיים. כל מי שמרחם על הבריות, מרחם עליו מהשמיים. אומר לי, אתה חושב שזה על מישהי ענייה ברחוב, על איזה ילדה שאין לה מה ללבוש? עליהם גם האנשים הכי רשעים בישראל, חוץ מכבודם, ירחמו. אתה צריך לרחם על מי שלפעמים גם לא מגיע לו רחמים. על מי שאתה חושב שלא צריך לרחם עליו. אומרת התורה, אבימלך הרשע, לקח לאברהם אבינו את מי? את שרה. אמרינה אחותי את, נגיד לי שאת אחותי.
הלך אבימלך ולקח אותה, לא נגע בה, לא היה כלום. יום אחרי זה בבוקר, מה קרה? כולם נקבים נקבים, חלולים חלולים, הכל סתום. אישה רוצה ללדת? אי אפשר, זה סתום. אי אפשר. לאדם רוצה ללכת חוץ מכבודכם לבית הכיסא? אי אפשר, זה סתום. תגיד לי, למה לא אמרת לי שאשתך? מה אתה נורמלי? תתפלל בעדנו! תתפלל! אתה נתפלל בעדך, לקחת לי את אשתי, אתה נורמלי? תתפלל. מה אומרים כל הבעלי חסידות? תתפלל, ואז מה קרה? נפתח לו. אמר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, יפה ניסית אותי. יפה. עבר הניסיון, עכשיו אני אתפלל על מי שלא מגיע שני, שירחמו עליו. מי זה אבימלך? זה לא מגיע לו. בדרך לפה הייתה פה איזו אישה אחת, הדקת, ששאלתי אותה, איפה השיעור של הרב? אז היא אמרה לי, הנה פה, כך, בוא תיסע אחריי. לפני זה, מהצומת, שמעתי לה שהיא מדברת עם הבן שלה. היא אומרת לו, אסור לצייר בעלי חיים, נכון? אמרת לו, אסור לצייר בעלי חיים, אוי ואבוי, אסור. אני אומר לעצמי בלב, צער בעלי חיים, מה זה? דאורייתא, אומרת הגמרא. רגע, אבל לצייר בני אדם זה לא דאורייתא? לא, זה דרב עולם. אם עכשיו אתה מצייר חס ושלום יהודי, זה לא דאורייתא? למה? למה התורה הייתה צריכה להדגיש שבעלי חיים זה דאורייתא? צער בעלי חיים דאורייתא, אומרת הגמרא, למה? כי מה? כי הקדוש ברוך הוא אמר, כל המרחם על הבריות, מה זה בריות? כל בריאה שבראתי, מרחמים עליו מאיפה? מהשמיים. כל בן אדם שמרחם על חברו, הקדוש ברוך הוא, מה קורה מיד? מרחם עליו. אומר הלל במשנה באבות, ודנים את האדם מדעתו ושלא מדעתו. בואו תקשיבו מה רבי נחמן מברסלב הקדוש אומר, מבהיל על הרעיון. אני שמעתי את זה בשם הבעל שם טוב, הוא אומר את זה. וכך שמעתי ממורי הבעל שם טוב, הוא כותב בנקודת עניין, תקשיבו מה הוא אומר, דבר עצום. הוא אומר, בזמן שיש דין בעולם על הבן אדם, קוראים לכל העולם ושואלים אותו, ושואלים אותם על הדין הזה, האם צריך לעשות את זה או לא. וזה דבר שנעלם מעיני הבן אדם, הוא לא יכול לדעת את זה. וגם שואלים את הבן אדם עצמו, תגיד לי, מה אתה אומר על פלוני? שעשה כך וכך, מגיע לו עונש? הולך עם אשת איש, מגיע לו עונש? בטח, ברור, מה זה? הולך עם גויה, ברור, מה זה? עונש, עונש, עונש כבירי. אומר רבנו הקדוש, בשם הבעל שם טוב, ודנים את האדם מדעתו ושלא מדעתו. ששאלו את השאלות האלה, לא שאלו אותך על הבן אדם, שאלו אותך על מי? על עצמך. וזה דנים אותך אפילו שלא מדעתך. אומר רבי נחמן, זה דבר שנעלם מן הבן אדם, הוא אפילו לא יודע את זה שדנים אותו. למה אני אומר לאנשים? שאלו את רבי זרע בגמרא, באמרחת הימים. איך הרחת ככה ימים? כל כך הרבה השתבח שמולד. שאלו את כל החכמים שם, ואז הגיעו לרבי זרע. רבנו, איך הרחת הימים? מעולם לא הקפדתי בתוך ביתי. אף פעם. בחיים שלי לא הקפדתי על אף אחד בבית שלי. אתם יודעים מה אני שמעתי לפני כמה ימים? החלבן הקדוש. החלבן הקדוש בעל רוח הקודש. מדהים! הבת שלו מעידה עליו. אני הייתי רואה טלוויזיה ביום שבת בסלון, בבית של החלבן. אבא לא היה אומר לי כלום. 5 שעות, העיניים שלו בתוך הזוהר. אתה העלמת את עיניך ממראות שווא של אנשים, מהעבירות שהם עשו, דנת אותם לכף זכות באמת, הקדוש ברוך הוא יראה לך דברים שאף אחד לא יכול לראות. רק אתה. זה התורה שלנו, רבותיי. משה רבנו זוכה לכל המעלות הכי נשגבות, למה זה? בגלל שיש לו אהבת ישראל גדולה. שאלו את הבן איש חי שאלה, מופיע בספר אדרת אליהו, פרשת ויתחנן, מה יותר גדול? ללמד זכות על יהודי שעבר לך עבירה מול העיניים, עבירה דאורייתא,
או לשבת ללמוד תורה 8 שעות. מה יותר גדול מזה? זה או זה? למד זכות. נכון? הוא אומר, עכשיו תבין למה משה רבנו זכה להיות משה רבנו. זה שהוא התלמיד חוכם גדול, הוא היה תלמיד חוכם גדול, אין בזה בכלל. הוא זכה לכל ה-50 שערי בינה. אין, זה לא. אבל אתה יודע מה מרגש את הקדוש ברוך הוא? לא מנם שיש לו ידיעות. הוא אומר לך עמודים וספרים ופה ושם. זה לא מרגש את הקדוש ברוך הוא. זה לא. אתה יודע מה מרגש את הקדוש ברוך הוא? בן אדם שיש לו לב יהודי לחבר שלו. זה הכי מרגש את השם יתברך בעולם. שתאהבו זה את זה הקדוש ברוך הוא אומר. גם הקדוש ברוך הוא דם את העולם בביתת הרחמים. נכון. לא מביא את הדין. למה? חס על הבני אדם. נכון. צריך ללמוד ממנו, מהניקות שלו. מה הוא רחמן? תהיה אחת אחת. אתה יודע, זה מאוד יפה שאתה אומר את זה. כן, זה גמרא, זה יפה, זה פה. השאלה, מיישמים את זה? זה השאלה! לא השאלה שאתה אומר את זה ומדקלם את זה. השאלה אם זה באמת קורה בפועל. אני אגיד לך למה אני אומר לך את זה. לפני שנתיים הייתי בשיעור בפתח תקווה, בחיים שלי אני לא אשכח את זה. שאני הולך, לא על אף אחד מעם ישראל, לשיבות, לכל המקומות האלה, להשכרות. אני מדבר דברים שהאוזן קצת קשה לה לשמוע. למה שאנשים יתעוררו, כבר הגעת למקום כזה, עדיף שתתעורר. כמה אנשים אני מכיר שחזרו בתשובה, שהם היו באיזה שיבה של מישהו בהשכרה. מלא. מלא. למה? שם הלב הכי הרבה נפתח. אתה מבין? שעם כל הרכבים שלך והדונרים של האדמה שלך והכסף שלך, עושים עליך שהכל נהיה בדברו. עושים עליך עכשיו בורא פרי העץ. זה מה שעושים עליך בסוף. כן, בורא פרי האדמה שהכל נהיה בדברו, וויסקי וקוניאק וזה. אתה מבין את זה מתי שאתה מגיע למקומות האלה. ושם, יצא אחרי איזה מישהו, תקשיבו טוב. אמר לי, רבנו, תקשיב. אתה יודע שאני יודע את כל התורה. אמרתי לו, מה זאת אומרת? הוא אומר לי, אני יודע את כל החמישי תורה בעל פה. זה משתבר שם מול אז. כולל התרג'ום. ביחד, הכל, בעל פה, לא ברוך השם. סבא שלי היה רב בעיר. יפה, אשריך. אבא שלי היה רב בכנסת. יפה. דוד שלי היה שוחט פלוני. מצוין. סבתא שלי הייתה מועלת. אשריך. מצוין אתה. אלוף, יופי. תגיד לי, נשאל אותך שאלה. יש מישהו שאתה מסוכסך איתו? אמר לי, מה? אמרתי לו, כן. יש מישהו שאתה מסוכסך איתו במשפחה, בחברים, בזה? אמר לי, תראי, אני כבר 25 שנה לא מדבר עם שתי החיות שלי. אמרתי לו, אה, זה גדול אתה. בוא תקשיב. יש אחד בתורה שאבא שלו היה הרב הכי גדול. אח שלו רב גדול מאוד. וסבא שלו זה הרב הכי גדול מכולם. קוראים לו עשיו הרשע. הכי ענק שיש. והקדוש ברוך הוא כותב עליו את עשיו שנאתי. שנאתי אותו. למה? כי הוא רצה שאח שלו ימות. מתי יקרבו? אני רוצה שגם אבא חס ושלום. אבל אבי, אני רוצה שיונמה ואני אכנס באח שלי. ואתה חושב שעשיו לא תלמיד חכם? אתה מתבלבל כולך. תראה מה הגמרא כותבת עליו. תראה מה הזוהר, אומר. תראה מה ירושלמי כותב. תראה מי זה עשיו הרשע. גדול שבגדולים, היה עושה שיעורי תורה, אבל אחרי זה הלכים נשים נשואות. תורה היה לו? היה לו, אין ספק. אבל לב לא היה לו. הקדוש ברוך הוא אמר עליו, ואת עשיו, שנאתי. הייתי בפרדס חנה לפני כמה ימים, פה, הרוב אליכם, בפרדס חנה, שבעה, משפחת מצרי. אני רוצה להגיד לכם, דיברתי שם דברים, בענייני שלום, בענייני אחוות אחים. אחרי זה סיפרו לי שהנפטר לא דיבר עם אח שלו 19 שנה. אח שלו 3 ימים לפני שהוא נפטר בא אליו. הנפטר שוכב בעמיתה בבית חולים כולו כבר, זהו. ואני לא מאמין. אני לא מאמין, אחי. אני לא מאמין. בואו שבו, תנו להם כיסאות, תנו להם זה, תנו להם לאכול. אחרי 3 ימים הוא נפטר. אני מכיר אנשים לא דיברו עם משפחה שלהם 20 שנה בגלל צינור, צינור גינה. רבותיי, בגלל צינור גינה. שרבו עליו.
זה עכשיו החודש הזה של הרחמים והסליחות, זה לבקש סליחות מכל האנשים שפגעת בהם. מכל האנשים שחס ושלום עשית להם רע. זה החודש הזה של מה של הרחמים והסליחות. אתה יודע איך התפילה שלך צריכה להיראות? לעצור, לעצור את, את הסליחות באמצע, לעצור, לדבר לקדוש ברוך הוא, אומר רבי נחמן מברסלב, משה, בכל לשון. אבא, תוציא אותי. אבא, תעזור לי. אבא, תהיה איתי. אבא, בבקשה, תעזור לי. תוציא אותי מהמקום השחור שאני נמצא בו. מתחנן אליך. בבקשה. זה תפילה בכל לשון, אומר רבי נחמן. להוציא אותי מתוך השאול הזה שאני נמצא בו, שאני אמר אדם יותר סלחן, יותר עדיף, יותר בעל אהבת ישראל. תן בי אהבת ישראל. ככה כותב, אוהב ישראל מאהבת. שבכל, כמעט לפני עושה שלום, ביקשת הקדוש ברוך הוא הכל, פרנסה, שהילדים התחתנו, שאשתך תפסיק לקלל אותך, ביקשת ממנו הכל, יופי. תבקש ממנו אהבת ישראל. שיהיה בתוך תוכך אהבת ישראל גדולה. כי בלי זה רבותיי אי אפשר להתקדם לאף מקום. הרב שלי, הרב רונן שאולוב אמר לי, אבל אם אתה רוצה לדעת מי זה רב שיש לו אהבת ישראל, אם הוא רב אמיתי זה אחד שאוהב את כולם. שלא פוסל את זה ופוסל את ההוא והם ככה והם לא ככה. בואו אני אגיד לכם מה הרבי נראים הרבי. הרבי מצאנז אמר, תקשיבו טוב, אני אקריא לכם את זה שאני קראתי את זה, הרבי מצאנז הקדוש, תקשיבו מה הוא אומר, איזה דבר עצום, מרגש, דבר שחייב להכניס בכל בן אדם יראה גדולה. הוא אומר הרבי מצאנז, לדבר אחד אני מתגעגע בשואה. כשצעדנו יחדיו בצעדת המוות, היינו כולנו מגולחים, מגולחי שיער, צעדנו אחד לצידו של השני ואף אחד לא ידע אם האיש שעומד מולו או לצידו הוא חסיד או ליטאי, ואף אחד לא ידע שאני אדמור אפילו. שילבנו זרועות בקושי גדול להתחמם יחד בקור המקפיא ולשמור על חום גופו של אחד של השני. לזה אני מתגעגע. ככה אומר הרבי הקדוש מצאנז. טבח היום ונורא, מה אומר? אני מתגעגע לזה שהיינו משלבים ביחד ידיים ולא היה אכפת לי מי עומד מולי. אם הוא תימני או מרוקאי, עיראקי, מתפלל ככה, אומר ככה, לא אכפת לי. אני מסתכל על האיש הזה ומה הוא? יהודי. זה מה שחשוב לי. זה מה שאני רואה. זה הכי הרבה צריך להתחזק בחודש אלול. למה? כי זה הזמן לסלוח. זה הזמן הכי הרבה לסלוח, להוריד מעצמך את כל הדברים, כי אוי לו לאדם שנכנס עם קפדות לחודש אלול. איך הקדוש ברוך הוא יעביר אותו? איך, איך? איך אמר פה הרב מקודם, אם היינו יודעים כמה אנשים, אם היו יהודים ששנה שעברה נגזר עליהם הדין בראש השנה, וואי וואי וואי, מה הם היו עושים? הרב ניסים יגן זצ"ל, מי שמכיר אותו יודע, הוא אמר על עצמו, אם הייתי יודע שהחודש אלול הזה, ראש השנה הזה, זה מה שנגזר עליי, ככה אומר המחלה הארורה, אתם יודעים איך הייתי מתנהג בראש השנה שהיה? לא הייתי עוזב את הבית כנסת רגע אחד. הייתי בוכה, הייתי גומר 15 ספרי תהילים. בן אדם לחברו, אבל מה קודם כל? בן אדם. זה השיעור הזה. קהל קדוש, לא רוצה להאריך יותר מדי, גם היה פה עוד שיעור לפני, והשתבח שמולד שכולכם דשנים ורעננים עם היין והערק והוויסקי, אני רואה שאנשים כבר מתנדנדים. אני לא איש בשורות, לא איש בשורות אני, אבל אני אומר לכם שהדבר אז זה דברים שברומו של עולם, מי שיקרא את כל ספרי החסידות, ספרים של רבי חיים ויטל, שערי קדושה, מה הוא כותב? אתה חושב ספר, שערי קדושה? מה הוא הולך להגיד לך עכשיו? כוונות, יראת שמיים, בוא תשמע, בוא תתחזק, זה שערי קדושה. כל הספר בין אדם לחברו.
רק הפרק האחרון מדבר איתך קצת על המעשה של המרכבה, אבל כל הספר, הוא בא ומדבר איתך על גינה, ואנשים שמחבישים, ואנשים שמרמים, ונוכלים, וגניבה דעת, ואחד בפה, ואחד בלב, ולא תחוק ימרו, אתה חושב שזה התורה. זה התורה, זה העירת שמיים שבאדם צריך לדעת. שבאדם שעומד מולך, אומר הרמב"ן הקדוש, רבי משה בן נחמני, אומר שזה שעומד מולך, תהיה אתה מה? אני והוא עשיר ממך, ככה תחשוב. שהוא עשיר ממך במצוות. וכאילו אתה כסיל, והוא חכם יותר ממך. ככה הוא כותב באיגרת שלו. ותגיע, איך תגיע לזה? לעמוד על מידת ענווה. כותב אורחות צדיקים בשער הענווה. תדע לך שזה התואר הכי נחשף שהקדוש ברוך הוא יכול לתת לבן אדם. שהוא ענוותן. כי מי שיש לו מי שיש בו ענווה, יש בו הכל. לענבים ייתן חן. חן זה ראשי תיבות, חיי נצח. משה רבנו תמיד חי. למה? והאיש משה ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. למה? האדמה, הראש שלו תמיד והעיניים היו איפה? באדמה. אני יודע שבסוף אני אגיע לאן? לאמא אדמה. כל אחד חושב מאיתנו שמה קורה? שמה? הוא רב עם אח שלו על האדמות, על הדונמי. הוא רב עם אח שלו במושב מירשת המשק. כסיל שכמותך. הרשת, המשק, הוא יורש אותך, לא אתה אותו. אתה מגיע לתוך האדמה. לא אתה, ככה אומר הרב, הרב הקדוש, רבי אהרון רטה. אתה מגיע לתוך האדמה. לא האדמה שלך, אתה שלה. וזה אני אומר לאנשים, חד ושלום, יש לך ריב במשפחה, יש לך איזה משהו עם אחיו שלך, לך תפתור את זה, לך תעשה, לך תראה מה זה. אתם יודעים, הרבי מגרמיזה אומר דבר מאוד מאוד גדול, נשגב וענק שצריך להתעורר ממנו. כשהאחים חזרו עם יוסף מהבור, ככה אומר הבראשית רבה, אמרו אחד לשני, עכשיו הוא הולך לגמור אותנו. הם עברו ליד הבור אחרי שהם קבעו את יעקב במערת המכפלה, הם עוברים ליד הבור, עושים ככה עקומה ימינה כזה, ככה אובה זהו, אמרו זהו, עכשיו הוא ייזכר שזרקנו אותו לבור, נגמר הסיפור. מה? יוסף, תמחל לנו אבא, תמחל, אתה יודע, זה לא היה, זה היה משטות הדעת וזה, תמחל לנו. מה אומר להם? למה? אתם מכרתם אותי. מי מכר אותי? קדוש ברוך הוא למחיהו שלח אותי אליכם. מה אתם? זה לא אתם. אומר הרבי מגרמיזה, הוא זכה לזה שיצא ממנו משיח בן יוסף! לא דוד! יוסף! למה? כי שבן אדם אוכל ושותק, מה הוא מביא את המשיח? איך זה יכול להיות? איפה אנחנו רואים את זה? סיפרתי לכם על אבי מלך מקודם, נכון? מה אמרתי לכם? מי היה שם באותו מעמד? אבי מלך, העבדים שלו, שרה, אברהם, ומי? ולוט. עומד איתם ביחד. עם רינה אחותי את. טוב, בא אבי מלך עכשיו, בא פה, בא שם, מה, מה? זה שכר משהו? לא שומע. לא קיבל שכר משהו? לא קיבל שכר, על מה? על השתיקה. עכשיו הוא הולך לרשת את אברהם, למה הוא הלך איתו? הוא הולך לרשת אותו, אין לו ילדים, אין לו כלום. מי ירש את הכל? אני. עכשיו אתה אומר שהיא, מה היא? אשתו, והמצרים הם שטופי זימה, ייקחו אותה, ואותו יהרגו, ומה אתה עושה? יורש הכל, נגמר הסיפור. אוי אוי, איזה דבר נשגב זה. תקשיבו טוב, איזה דבר ענק. לא שותק, לא אומר שום דבר. מה הוא זוכה שמי יוצא ממנו? מלך המשיח. מי יוצא מלוט? רות, דוד המלך, ממי? רות המואביה, מאיפה זה בא? ממואב, ומי הם? שתי הבנות של מי? שלוט. למה? שתק. לא אמר מילה. על מה הוא קיבל שכר? על זה שהוא לא אמר שאשתו. טוב, תגיד שאשתו. אברהם כבד במקנה בכסף. נגמר. תגיד שאשתו. לא. שתק, משיח. לא רצה לעשות צער לאף יהודי. אפילו שהוא אמר לו אחרי זה, אתה תלך ימינה, אני לך שמאלה, בוא נשתחרר אחד מהשני. נכון, אבל מה?
הוא לא קיבל שכר גשמי. מה הוא קיבל? שכר רוחני גדול. על מה? על זה שהוא שתק. הראו מה זה. לא לצייר יהודי. רק על מעלת השתיקה. יש גמרא, הגמרא אומרת, כשם שיש מצווה לומר דבר הנשמע, כך יש מצווה לא לומר דבר שלא נשמע. לפעמים, עזוב אותך, אל תגיד שום דבר. אתה צודק, אתה ענק. היו שני גדולי דור, אומרת הגמרא במסכת חגיגה. שני גדולי הדור. מי הם? דואג ואחיתופל. שני גדולי דור ידעו לא רק את כל התורה בעל פה, הגמרא בסנהדרין אומרת, שומע משה צדיק? הגמרא בסנהדרין אומרת, ידע דואג 800 הלכות במגדל פורח באוויר. מה זה מגדל פורח באוויר? מחילה. מה זה ההלכות האלה, מגדל פורח באוויר? אין, מה זה ההלכות האלה? אין, איזה שולחן ערוך זה מופיע. בא רבנו הארי, אתה יודע מה זה מגדל פורח באוויר? ידע גלגולי נשמות, דואג האדומי. פירקי דרבנו הקדוש, תקשיבו טוב. שלושה אנשים נענשו כי הם אמרו את האמת. שלושה. אפשר להיענש על אמת? אני אומר לבן אדם את האמת, מה אני נענש? מי הם? הנחש הקדמוני, המרגלים ודואג האדומי. מה, למה הוא נענש? למה הוא נענש? כי הוא אמר את האמת על כהני נוב. מה הקדוש ברוך הוא עשה? אנשי ריב ומדון לא ילחצו ימיהם. אבל הוא תלמיד חכם גדול! אבל יש לו תוירה! מלא תוירה! גדול שבגדולים, אחיתופל, הרב של דוד המלך! נכון, אבל הם אנשי ריב ומדון ומרמה ולשון הרע והכפשות ויריות וחתיכות וסכינים בשם האמת. בשם האמת! הורגים אנשים היום בשם האמת, מעלה פוסט בשם האמת, הוא חותך אותו. המבקר של המסעדות אומר לו, מה, זה לא טעים לי, מה אני אומר? את האמת, חותך. מה אתה עושה? מי שם אותך להגיד את האמת? אתה יודע שהאמת גם יכולה להרוג בן אדם? ועם כל זה, דוד המלך מה אומר? היו באים אליו בבוקר, אחרי התפילה של שחרית, מביאים לו פתק. ככה כותב, הבצור ירום, הרב ירום אברג'יל. הפירוש שלו על הבעל התניא, תקשיבו מה אומר, הבצור ירום. אומר שהיו באים לדוד המלך בבוקר עם פתק. את מי הוא רואה שכתוב בפתק? מי שברך לשונים שלו. מי כתוב שם? דואג, אחיתופל, הם חולים. מה אומר? ואני בחלותם לראשי שק. כשהם היו חולים, מה עשיתי? השם תרחם עליהם, לובש שק! שק עליי, אני לובש שק! אבל הם אויבים שלי. נכון, אבל מול הקדוש ברוך הוא אין לך אויבים. כשמשה עולה למרום, הוא אומר לה שמתברך. עם ישראל, אם אתה מוחק אותם, אתה מוחק אותי גם. כשהוא יורד למטה, הוא אומר לקרח ועדתו, סור אונה מעולה מה? הרשעים. משה רבנו אומר רשעים? כן, אתה יודע למה? כי מי שלא עושה שלום, מה הוא נקרא? רשע. למה? הוא שיט להם יד. אמר להם, אני ואתם קיבלנו ביחד נקות במצרים. אל תשכחו את זה. שאלו, מה החזיקו להם לדתן ואבירם בזכות הזאת? מה החזיק להם? קיבלו מכות, נעקה פה ולא דיברו. מילה לא דיברו. החזיק להם הזכות הזאת שלא הלשינו. עד איפה? עד הפצצה עם כוח. אמר להם משה רבנו, בואו, עשינו שלום. מה אמרנו מקודם? וצאתכם לארץ מצרים, מה? הראינו נפלאות. מה אתם עושים, מחלוקת? נפלאות. נפלו בתוך האדמה. נפלאות. סורו, סורו, תזורו מהר עם ישראל. ממי מעולה הרשעים האלה? למה? הוא לא עושה שלום. מה הוא? רשע. מי קורא לו? האוהב ישראל הכי גדול בעולם. מי זה? משה רבנו. פעם ראשונה בתורה שהוא אומר את המילה הזאת. למה? אתה לא עושה שלום, אתה מרבה מחלוקת בישראל. הקדוש ברוך הוא לא שמח בזה. תזוזו, הם עומדים לי פה. למה? נפלאות. קהל קדוש, שכל דברי התורה שאמרנו יהיה לעילוי נשמת אליס בדבורה. רוח השם דריכנו בגן עדן. היא בכל 10 שבועות עמה. בעיקר לכם יצא לכל דריכנו, רצינו לומר אמן.
ולאט אלפי הבדלות, שיהיה לרפואה שלמה של שלמה בן מזל. קדוש ברוך הוא שלח לו רפואה שלמה, בריאות איתנה, יקימו מיתת חוליו, בזכות זה שבעזרת השם נתחזק ונקבל על עצמנו לראות את היהודים בעין יפה, בעין טובה, בעין של אלול, של סליחות, סליחות ממי? אחד מהשני, אחרי זה תבוא תבכה. יקח, מעננן, אחי, נעמדים היה, בואו, יפה, איך הרב אמרנו מקודם, עושים את זה בשירים ובריקודים, זה יפה, השתבח שמולד, זה מצוין. אבל קודם כל, תעשה עם החבר, עם החבר שלך שלום, או יותר גרוע מזה, עם אחיך, עם אחותך, או הכי גרוע מזה, עם ההורים שלך, ויותר טוב מזה, עם אשתך. אגב, כבוד הרב, אנשים מזלזלים בנרקומנים, אבל הם לא יודעים שיש להם מצווה בפורים לנרקומנים. לשלוח איש לרעהו, לשלוח מונות איש לרעהו. שתבח שמולן. מקווה שאתם פה נהנים ממנו הרבה, אה? כן, שתבח שמולן. וזה שהוא לא שתה. בעצם רגע, אני רואה בבוק יין ריק לידו. אני אמרו עליי, אם אני... תעלי גבור, שעה, לא מדבר, אליהו הנביא מתגלה. מה אישהו תמיד? מה שהיה, היה, העיקר להתחיל מהחלה. מה שהיה, היה, העיקר להתחלה. היה, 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 אבא תחזק אותי לגמרי, תעדיק לי את הנשיימו. אבא תחזק אותי לגמרי, תדליק לי את הנשמה. שהיה, היה, העיקר להתחיל מהתחלה. קהל קדוש, תודה רבה לכם שהקשבתם לי וישבתם. שתבח שמולה, תודה רבה למשה ולארז היקרים שהזמינו אותנו פה למושב נובות. ושבזכותם השיעור הזה יעלה, ויצאו לנו גם, אני מאמין, איזה כמה וכמה תקצירים לרחבי הארץ והעולם, שעוד אנשים יזכו בעזרת השם להתחזק מהשיעור הזה, לכבוד חודש אלול, וגם שהשיעור הזה יהיה להצלחת כל הקהל הקדוש הזה ולכל המושב ישתבח שם עולם, ושייתן לכם הקדוש ברוך הוא ברכה, הצלחה, ושנחטף כולם, לא אחת שלום. הרב, על צריך היית, מה זה מעניין? תודה רבה. באמת, יש לך סגנון, אין ספק. תודה רבה לך. שאני מברך אותך. אני יכול לעבור חצי מאוד טובה. תודה רבה, צליק שלי. תודה רבה, רבה. זה משידו. לא, בסדר. יושבים, יושבים. הכל בסדר, שם רגע, שם. אנחנו מברכים אותך גם, הרב. מברך אותי. הרב, אחד עלה לתורה. אחד עלה לתורה. אז הוא בא לרדת, אמר לו... שיעור לא רוצה להסתיים, בואו, בכבוד. בואו תקרב, שיעור אותך גם לצלם. בואו, שיעור אותך גם, לא, ככה, תעמוד ככה, כן. זהו. איזה צדיק אחד עלה לתורה. שלישי. אז הוא בא לרדת, אז הבעל קורא, רוצה לברך אותו. אומר לו, מי שברך אבותינו, הוא מצחף לעקב אהרון דוד שלמה, כל הצדיקים, שרונים אחר הבא, בסלי, הבא, הבא... הרב מאיר. כן, רבי מאיר בעל הנס יברך את השם הטוב, יוסי, בן... 32. אומר לו, לא, האמא, האמא בת 76. ברוך הקר, אמרי, אמן. אני לא זוכר אם בירכתי על היין או לא בגללו. אה, חבל, אז מה אתה מבין? מה אתה מבין? זה אחד הכחמים, אה? קודם כל, מחילה, אם אני קצת גנבתי מהתורה פה. לא גנבת בכלל שום דבר, להפך. ההפך הוא הנכון. השם שלו זה יצחק. יצחק. ויצחק יראה לך זר. אומרים או חברותא או מיתותא. אצלי זה או בדיחותא או מיתותא. או בדיחותא או מיתותא. או בדיחותא או בדיחותא. זהו. אני רוצה להגיד לך, אומרים, לא אומרים ששפחו של אדם בפניו, אבל הסגנון שלך ואיך שאתה מעביר וזה, זה ממש כמו יעדור. לא, מה צדיק שלי, נכון. כן. על הבדיחות ועל המתיקות שלך, השם יברך אותך ויתן לך כרבבך הטוב וכל הצדך ימלא. אחד מהילדים שלי. באמת? זכיתי. זכית ממש. זה עוד אחד זה. שלא בעזרת השם, דיבור גגון. של אישה טובה, בעל מידות טובות, ויראת שמיים טהורה. שייתן לו השם יתברך
ברכה, הצלחה בכל אשר ילך. שבזכות זה שהוא מכבד את ההורים שלו, ויעשה להם נחת רוח, נחת רוח גדולה. יש לו כיבוד הורים. שם יתברך, ישלח לו את כל הברכות שבתורה, אמן. אביב בן? נורית. לכל הברכות שבתורה, אמן. קהל קדוש, תודה רבה לך על שיעור נשגב, טוב. רגע, בוא נסיים רגע את השידור ותעשה מה שאתה רוצה. אני בא, אתה מקשה עליי. אני לא הולך. אני לא הולך, אני נשאר. קודם כל אני מבקש חילה מכל עם ישראל. מה? תן לי רק לסיים דקה. אתה לא הולך אבל. לא, אני פה. אמרתי שאני לא הולך. אני לא הולך דקה. בוא נגיד עכשיו. קהל קדוש. הצעד, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה על שיעור שלא רצה להיגמר בכלל במושב תנובות, השתבח שמולד. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לכל מקום בארץ, השתבח שמולד, וגם בעזרת השם זה יהיה בעולם ממש ממש בקרוב, אנחנו רוצים גם לחוץ לארץ, השיעורים. בעזרת השם אנחנו נהיה בבלגיה, ממש ממש, קרוב ממש. מי שרצה להזמין שיעור תורה, אפשר לעשות את זה במספר טלפון שאני אתן אותו מיד, 052-977-1033. שוב אני אגיד, 052-977-1033. מי שרוצה להזמין את יצחק. יצחק רפאל בן סעידה. אני בא רק איתך אבל. לא, אם זה לא, חייב לעשות איתך דואט. וואי, כזה עריכה יש פה, משה, חבל לך על הזמן. זה עריכה, העורך יהרוג אותנו עכשיו, זה לא יהיה. העורך של השיעורים יהרוג אותנו. אני עכשיו, כל זה מוקלט איתך. הכל מוקלט. לאן זה מגיע? לכל העולם. באמת? כן. מהכנסות הזה. טוב, עכשיו שב שב, מתי שציים תגיד לי, תוך כדי זה שאתה מדבר כבר הכנתי ארבע בדיחות. קדוש ברוך הוא, יברך כל הקהל הקדוש, בחודש טוב, חודש אלול טוב, שהשם יתברך יזכה אותנו בראש חודש נפלא, ויזכה אותנו השם יתברך לכל הברכות שבתורה הקדושה, ושנסלח אחד לשני בעזר השם. ברור, ברור, אין פה. ושיתקדש בתור השם בחודש הרחמים והסליחות, וכן יהי רצון ונאמר, רבי חיים בן הקשה אומר. רגע, עוד לא. עוד לא, רגע. רגע. כולם ילכו עכשיו. אף אחד לא ילך, כולם ישרים. רבי חיים בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לכל ישראל לפיכך. ירבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפש למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. העיקר להתחיל מהתחלה.